היי, קנודי, אני רוצה להראות לכם את Drumvolution של Wave Alchemy, ואני עשיתי סרטון מלא שבאמת עובר על כל האפשרויות, אולי כמעט על כל האפשרויות, אבל חשבתי שאני אכין סרטון מאוד מהיר, שרק מסביר את הרעיון הכללי בלי להיכנס לכל כל הפרטים. אז סרטון קצר ונתחיל. אז קודם כל המסך מחולק פה לכמה מצבים. מצב XY זה מנוע המקרואים שלנו, Mix זה המיקסר, Sequencer ו-Option שזה Routing, MIDI Routing. בואו נתחיל מהמיקסר. קודם כל מה הרעיון? הרעיון הכללי הוא לייצר סאונד של תופים משלוש שכבות או בעזרת שלושה מנועים. מנוע דרם, טרנזיינט ולייר. כל אחד מהם תורם את הסאונד שלו. אז אם אני למשל לוקח פה את הסנר, אני מסתכל, יש לי פה את הדרם, זה הצורה שלו. יש לי את הטרנזיינט, רק הטרנזיינט, ויש לי איזשהו לייר נוסף. עכשיו, איך זה, כל הסיפור הזה בעצם עובד, איך בוחרים? יש לנו את עשרת הלחצנים העליונים פה, הם מוצמדים פה. אז זה קיק, סנר, טום וכן הלאה, אלה התפקידים. בשתי השורות התחתונות יש לי את המאפיין שלהם. אחרי שאני בוחר, אני בוחר למשל במקום הסנר, בוא ניקח קלאפ, אז גם שתי השורות פה למטה מתחלפות. זאת אומרת, עבור כל אחד מהתפקידים יש לי את המאפיין שלו, אני יכול לקחת פה קלאסיק, בואו נשמע את זה. אבל יש לי גם תת תפקיד או תת סוג. ניקח פה משהו אחר. אוקיי, אז בעצם זה הרעיון. אני הולך עכשיו לטרנזיינט, ואני יכול לבחור אחד מחמשת הטרנזיינט שלי פה, ואני יכול ללכת ללייר ולבחור את אחד מהעשרת האפשרויות שיש לי כאן. עכשיו, אם היה לי תפקיד אחר, נגיד שאני אקח פה קיק, אני אלך ללייר, אז יהיו לי גם אפשרויות אחרות עבור הלייר. זאת אומרת, יש פה קשר בין התפקיד שאני בוחר, אם זה קלאפ, סנר, מה שזה לא יהיה, לבין מה שאני אמצא אחר כך בטרנזיינט ובלייר. אם אני רוצה לשמוע רק את הדרם, רק את שכבת הדרם, את המנוע הזה, אני לוחץ פה, ואנחנו נשמע רק את השכבה הזאת. זה הטרנזיינט שבקושי שומעים אותו, ויש לי את הלייר. עכשיו, נחזור חזרה למיקסר שלנו ברמה התפעולית שלו. אז אחרי שבחרתי את התפקיד, אני בעצם יכול לעצב אותו בעזרת מה שקורה כאן באמצע. אבל ממש לפני זה חשוב לשים לב שיש לי פה למטה את 12 הסלוטים האלה. אלה התפקידים שלי, ואני יכול להחליט עבור כל אחד מהמקומות האלה, עבור כל אחד תפקיד שונה. זאת אומרת, יש לי פה קיק, קלאפ, קלאפ, אני יכול לעשות פה קליק, נגיד לו, אתה תהיה סנר. אני יכול ללכת למקום אחר, hot open, נגיד לו, לא, אתה תהיה percussion reel, percussion, וכן הלאה. עכשיו, ברגע שאני בוחר פה את הסנר, אז אני יכול לעבוד איתו. אם אני אקח פה משהו אחר, אופ, קפצתי, אני מקיש על המקלדת שלי. עכשיו, נחזור, זה הסנר שלנו? יופי. מה שעכשיו צריך לעשות, זה אפשר לעצב אותו מבחינת הוויס שלו, שיש לי פה את הווליום, יש לי את הפנינג שלו, ויש פה עוד אפשרויות של סטארט אופסט שאומר בעצם עבור כל אחת מהשכבות האלה, מהמנועים, לתת לו קצת דיליי כדי בעצם כשאני עושה את הליירינג, אני אוכל להגיד שרגע הדרם ייכנס קצת יותר מאוחר, או אולי הלייר ייכנס טיפה יותר מאוחר. מה שחשוב לשים לב זה שכתוב פה דרם, ומה זה אומר? שכל מה שאנחנו רואים פה הוא בעצם משפיע על שכבת, על המנוע של הדרם. אם אני אעבור פה לטרנזיינט, אני רואה טרנזיינט, אם אני אעבור ללייר, אני אראה פה לייר. זה הרעיון פה.
חוץ מזה, יש לי פה את האפשרויות לעצב את הפיץ' שלי, יש לי פה LFO, אני אקח. ויש לי עוד פילטר פה. עכשיו, גם בפילטר יש הרבה מאוד אפשרויות, אני לא אכנס לזה, אני רק עובר על הרעיון הכללי. אז זה היה ה-voice, אפקטים. עבור כל אחד מה, בעצם מהשכבות האלה, יש לי פה אפקט, אני יכול להחליט להשתמש באקולייזר הזה, אני לוחץ פה על המנורה הזאת, ואני מדליק אותו, זה הפאוור, ויש לי פה את האקולייזר ב4 בנדים. יש לי low mid, high mid ו-high frequency. יש לי פה קומפרסור, למעשה אלה שני קומפרסורים, סוליד ופידבק. סוליד ייתן לכם, נדמה לי שזה FET, והפידבק זה יהיה VCA. בכל מקרה, כל הקונטרולים פה הם הסטנדרטים. שייפר, פה יש לנו תכלס 8 אפקטים מאוד מאוד טובים. אני יכול ממש לעבוד פה עם השייפר הזה. יש לי ביט קראשר, דרייבר וכן הלאה. אז זה הרעיון פה. מאסטר, המאסטר אפקט, יש פה את אותם אפקטים, אקולייזר, קומפרסור ושייפר, רק שהם בעצם מיושמים גלובלית על כל מה שמנותב למיין אוטפוט שלי, למיקס אוטפוט שלי. יש אפשרות לעבוד במולטי אוטפוט, באופן כזה שבעצם כל אחד מהתפקידים יכול להישלח לצ'אנל אחר, אז בסופו של דבר, הם לא יעברו דרך המאסטר שלי, אבל מה שכן יעבור, יעבור דרך האפקטים האלה. וסנד אפקט. יש לי שני דיליים, שני ריברבים. זה הרעיון הכללי. הנה, דילי אחד זה השורה הראשונה, דילי שני, שורה שנייה. ריברב אחד, ריברב שני, אלה ריברבים של IR, Impulse Response. לא נכנס פה לדברים, אני מניח שצחקו עם זה ותוכלו להבין. יש לי את האפשרות להכניס את הדיליי או את הריברב עם הכפתורים האלה. אני אקח את זה. כן. אני לא במקום הנכון. ואיך בוחרים אם זה דיליי אחד או שניים או ריברב אחד או שניים? קליק. וקליק פה, הנה. זה הרעיון. מה עוד? יש לנו את הסיקוונסר הקלאסי. זה הסיקוונסר הקלאסי. מה הוא אומר בעצם? קליק אחד, אני מפעיל. עוד קליק, הוא עובר לפול ולוסיטי. זאת אומרת, צהוב זה חצי ולוסיטי, אדום ולוסיטי מלא. עוד קליק, סגרנו. אז אם אנחנו נעשה פה ככה, עכשיו זה עבור התפקיד שאני בוחר. אם אני אעבור פה לסנר, זה כבר מחדש עולם אחר. עוד כמה אפשרויות שיש פה על הקלאסיק הזה, אז יש לי פה את הלנגס שלי, וזה דרך אגב נכון, גם כשאני בסיקוונסר, יכול לחוץ פה לנגס, עובר עד לפה, עד לשמיניה הראשונה, אני אעשה פה פלי. אוקיי, אז זה היה הסיקוונסר הקלאסי. יש פה עוד הרבה אפשרויות שלא נגעתי בהם. אקסנט, סווינג, רייט ודברים נוספים. יש לי אפשרות לנעול, המנעול הזה הוא חשוב, אנחנו נחזור אליו עוד רגע כשנדבר על הסיקוונסר. אני רק אבדוק שלא שכחתי כלום במיקסר. אז כן, יש פה עוד אפשרות קטנה ומעניינת, שאם לוחצים כאן למשל על האייקון של המקלדת, אז מ-C4 עד C6 ייתן לי כרומטי את התפקיד הזה. אז זה הדבר הזה. למשל, ניקח פה. טעות, לא לחצתי למקום הנכון. אז הנה.
אני חושב שזה ממש ממש מעולה. זה דבר כל כך שימושי. הרבה פעמים רוצים לייצר איזה שהם אפקטים כאלה עם הפיץ' של תפקיד מסוים, אז זה ממש נותן תשובה טובה. וזה המיקסר, אני חושב, בגדול. אז בואו נלך רגע לסיקוונסר. הסיקוונסר די פשוט להבנה. כל מה שאנחנו רוצים לעשות, בואו ניקח רגע את האינית. נחזור לאינית. כל מה שאני צריך לעשות, לשים פה תפקיד. בואו נקצר את זה, את הלנקס הזה, אני לא צריך לשים פה שתי תיבות, ונפעיל. עכשיו, אחד הדברים המאוד מיוחדים שיש בסיקוונסר הזה, זה האפשרות לעשות איזשהו זום על תפקיד מסוים. אז אם ניקח למשל את התפקיד הזה של ה-close hat, אני עושה עליו פלוס, ואני רואה בדיוק, אני עושה פה את הזום שלי עליו, וככה. ודבר אחר שמאוד מעניין, זה הלחצן הזה, לחצן ה... לא יודע איך לקרוא לזה, שעון או כפתור. ברגע שאני עובר לפה, אני רואה את המקרואים שלי. אם נקפוץ רגע ל-XY, שאמרנו שזה המקרואים, יש לי למשל shape crush, drive, אני אלך פה למיקס, סליחה, אני אלך לסיקוונסר, אני אראה אותם פה. עכשיו, איך זה יכול לעזור לנו בחיים? נורא פשוט, בוא ניקח את הפיץ' ונשחק איתו. אני אעשה, עשיתי פלוס כדי לקבל אותו בזום, ובואו נשמע אותו. אז למעשה ממש עיצבתי את הפיץ' של התפקיד הזה, ואיזה תפקיד זה? זה הקלוז-אאוט, אני רואה אותו כאן. עוד דבר מעניין שיש כאן, אני יכול לעשות רנדומיזציה. ואני יכול לעשות פה X, מחקתי את הכל. אז גם עוד דבר, למשל פנינג, אותו דבר. אני נמצא על הפנינג. נפעיל. אוקיי, יפה. אז נעצור. אז זה בגדול הסיקוונסר. יש פה עוד הרבה דברים שאולי לא נגעתי בהם. אני... לא, זה די זה הכל. בואו נראה משהו מעניין נוסף. ניקח איזשהו פריסט. מה שאפשר לשים לב זה שאני אקח פריסט אחר, קצת יותר מורכב. בואו ניקח משהו פה מהדרם אנד בייס. אז ככה, יש פה את החצים האלה, ואני יכול להגיע לעד 12 פאטרנים כאלה. זאת אומרת, אני יכול, אנחנו נראה את זה למשל, אני יכול לעשות פה עד 3, הנה, אז, וההתחלה שלי זה 1, ואם אני אתחיל, הנה, סיבוב 1, סיבוב שני, יפה. אז בעצם בעזרת שני החצים האלה, זה מה שחשבתי ששכחתי, זה ייתן לי ממש את כל הפאטרנים האלה. זאת אומרת, אני יכול, חוץ ממה שאנחנו רואים פה, לייצר עד 12 כאלה סנאפשוטים. אז זה מאוד מאוד שימושי. מה עוד מאוד מעניין וגם חשוב, זה אחרי שיצרנו את הסיקוונסר שלנו, אני יכול פשוט לגרור אותו. ונעשה פה מידי אקספורט, וניקח אותו אלינו. פשוט ניקח אותו לכאן. הופ, הנה הוא נמצא פה. ורק שתשימו לב, ברגע שעשינו את זה, פה נדלק התו הזה, זה אומר שעכשיו אנחנו מנגנים את מה שעשינו לו אקספורט.
רוצים להמשיך לשמוע את הפלאג עצמו? ככה. אז זה הרעיון פה. דבר נוסף, אם אנחנו נלך ל-XY, אז מה קורה ב-XY? זה המנוע שיקבע לנו כמה דברים מעניינים. קודם כל, עבור כל אחד מהתפקידים, למשל, ניקח את הסנר, ככל שאני אקח את הנקודה הברודה והנחמדה הזאת לכיוון הלייר, אני אשמע יותר את שכבת הלייר, את המנוע של הלייר. אני עולה יותר לכיוון הדרם, אני שומע את הדרם, ופה את הטרנזיינט. כמובן שאפשר לעשות אוטומציה להכל. מה עוד? יש לי פה את שמונת הכפתורים האלה, אפשר להחליט כל אחד ממה הוא יהיה. פשוט קליק, ואנחנו בוחרים איזשהו מאפיין בשבילו. ויש לי גם פנינג, ווליום, יש לי דילי, ריברב ודברים נוספים, אבל איך זה עובד? יש לי פה T, D ו-L. מה שהם אומרים זה כמה אני הולך להשפיע עם המקרו על שכבת הטרנזיינט, דרם והלייר. אז אם אני אקח למשל את הפנינג, ואני אעשה פה ככה, אז זה ישפיע על השכבות האלה. דבר חשוב לשים לב, אם אני חוזר למיקסר ואני אסתכל על הפנר הזה, אני רואה שיש לו טבעת מסביבו, וזאת הטבעת של המקרו, שהיא אומרת מה הטווח מקרו שלי, ואני נמצא בדרם, אני אלך לטרנזיינט ואני אלך ללייר, זה אותו דבר. אם אני אחזור רגע ל-XY שלי ואני אוריד פה מהדרם, נחזור למיקסר, אנחנו רואים שאני על הדרם ובאמת אין את הטבעת. אם אני הולך לטרנזיינט, אופ, היא חוזרת. ללייר היא חוזרת. אז שימו לב לדבר הזה, כי לפעמים אחרי שיותר מדי משחקים עם הדברים, לא מבינים למה משהו כן משפיע, לא משפיע, לא מבינים מאיפה זה הגיע. שימו לב לדבר הזה. אז זהו, זה בגדול, ממש בהכי מהר שיכולתי, Drumvolution של Wave Alchemy. נראה לי שאני אעשה סרטון נוסף, צמוד לסרטון הזה, שרק ידגים את הפריסטים, פשוט מעבר על פריסטים כדי שתוכלו לשמוע ולהתרשם. אז זהו, תודה רבה. אם אתם רוצים את הסרטון המלא עם כל האפשרויות ולעבור על באמת כל מה שיש כאן, אז חפשו אותו בערוץ שלי. זהו, תודה רבה, נתראה בסרטונים הבאים, להתראות.